ואז כשאתה יורד לאט לאט, משום שהגלגלים הקדמיים שלך יחליקו. אז ממש סנטימטר סנטימטר. תן גז, גמרנו, סע. כל הכבוד, גרנד ויטרה. אוקיי. יותר מדי הצידה, אתה תסע אחורנית וחצי מטר אליי אולי, יהיה יותר כן, חצי מטר אליי, לא יותר. זהו, זהו, זהו. מה קורה פה בצד הזה? אז תצא ותסתכל, משום שאם אתה לא רואה זה לא טוב.